מה המצב? פגשתי את ניסים הנגר פגשתי את ניסים הנגר שכל, שכל האוהדים של הפועל באר שבע היו פה למטה ליד הברצל הברצל מנגנים שיהיו בריאים איזה ווליומים כאילו מה נסגר איתכם? האמא שלכם הביאה אתכם לעולם בלי אוזניים? מה אתם לא שומעים? אני, מה נסגר? יושבים שמה בשלוש על שלוש מטר ופול ווליום בכל אופן, לא על זה רציתי לדבר, על מה רציתי להגיד. רציתי להגיד לניסים, ניסים אמר לי, ג'ומביאל, למה אתה לא עושה סרטונים? אז הנה, אני עושה סרטון אחד לניסים. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, אני כל הזמן כותב, חוצנשר. חוצנשר. עכשיו, בן אדם מן היישוב שאינו מכיר אותי, את ג'ומביאל, אינו יכול להבין מה אני רוצה. ובכן, חוצנשר, שאתם רוצים לכתוב ג'ומבר באנגלית, J-U-M-B-A-R, והמקלדת שלכם בעברית, האותיות אשר יוצאים, יוצאות, כותב חוצנשר! חוצנשר! אוייה אנד גוד שבס! תבוא להופעה היום במיילסטון, דרך אגב, בשעה עשר. איפה זה? מול מרום, בעיר העתיקה, בבאר שבע. oh yeah